שלום לכם, עודה ולא אבוש. גם אני נדבקתי בפיסטשיו מניה. כן, בא לי גם לעשות ארטיק של פיסטוק. לשם כך רכשתי שתי צורות של תבנית, קטנה גדולה. זה יהיה הליבה, זאת יהיה הליבה, וזה הגלידה. אחרי שאני אקפיא, אשתול פה בחזרה את הארטיקון עם המקל לתוך המפרט שנמצא כאן. כן, כל אחד יש לו מפרצון. וכך אני מקווה להכין את הארטיקים האלה. פיסטוק עם קליפה. את הקליפה צריך להסיר, ואת זה אני אעשה בחליטה. כמו שעושים לשקדים, מים רותחים, מדוממים את האש, נרגעת, שופכים פנימה בסביבות דקה, משם למי קרח, אבל ממש מי קרח, ייבוש ותחינה והמשך לעבודה. דרך אגב, מאיפה המתכון? שמעתם פעם על יוטיוב? יופי, יש שם הכל, כל מה שאתם רוצים, פשוט צריך לחבר אחד ועוד אחד. יש לי פה מים מותחים, מים שרתחו, יותר נכון. ושעון. דקה. דקה עברה. שקט, נבדוק, אפשר עוד כמה שניות, זו הסיבה גם שלא שפכתי לכיור את המים. זהו, קליפה יורדת, נסנן. אני לא יצא כזה מברז ואחר כך מי קרח, ישר מי קרח, ההלם בין החום לקור יקבץ עכשיו את הפיסטוק ויפלוט את הקליפה. סינון. עכשיו בדרך כלל מעבירים את זה ישירות למגבת, אני אעביר את זה למייבש עלים. את הבלוק הזה שנשאר, נמלא מים ונקפיא עוד. כי את הגלידה, אין לי מכונת גלידה, כלומר, יש לי, אבל צריך להקפיא את המיכל כמה שעות או לילה ואחר כך להעביר ועדיף לעשות משהו אחר. מייבש עלים. ננער את המים, שקל לא לקפוץ, מהפיסטוק ואז נשים במגבת. תודה. נעצור עם ברקס, יפה. עוד סיבוב. תעצור בבקשה, תודה. זהו, מגבת. מגבת מטבח גדולה. למה אתם מורחים? בבקשה לחזור הביתה, תודה. טוב, יש מצב בנינג'ה שנקרא דהידרייט. זה ייבוש אלים. אם רוצים לייבש עלים, זה לוקח שעות, כי זה 60 מעלות, אני הורדתי את זה ל-40 מעלות, אני פשוט אייבש, כדי שאחר כך אוכל לטחון בצורה יעילה למשחה,
חלק למשחה, חלק לגרגירים, או שברים יותר נכון, ואז אני אסיר את הקליפה בצורה הרבה יותר קלה ויעילה. המינימום זה שעה, 40 דקות, זאת אומרת, על 40 מעלות, שעה, לכן נשים שעון על חצי שעה. זהו. רוב הפיסטוקים יהפכו למחית, נשאיר מעט או חלק למילוי הגלידה, כדי שיהיה לנו חתיכות קרנצ'יות של פיסטוק. בפולסים כמובן. טוב, לא רואים. כן. כל זה אני מסנן, עוד פעם במסננת גסה, זה שהשברים הגדולים יישארו, וכמובן מה שישאר יהפוך למחית. קצת להרטיב, במקום מים אני שם מי ורדים. נותן את זה לרוץ עד שתהפוך למשחה. טוב, נעסוק קצת ב... אני הולך לקרוא זה רמאות, הונאה. למעשה לא, כי זה פשוט תוסף צבע. למה? שיראה יותר אמיתי. זהו, מספיק. אחר כך שאני מחל אותו עם חומרים אחרים, כמו שמנת למשל, אז שם, היות בזאת צריכה להיות הליבה של הגלידה, היא צריכה להיות דומיננטית בצבע, נראה אם צריך שם להוסיף. עכשיו, ייתכן שנצטרך להוסיף פה עוד נגיעה של מים, ממש. הבנתם מה קרה? תראו איזה ירוק, פי, איזה פיסטוק ירוק. האמת היא הפיסטוקים שאנחנו קונים פשוט כל כך ישנים שאיבדו צלם טבעי. במקום שמנת אני מוסיף סויה. כל פעם מעט עד שנגיע לסמיכות רצויה. זהו. זה משחתי, למרות שנראה גרגירי, אבל זה משחתי, ותוצאה מצוינת, אפשר להמשיך. טוב, נתחיל להכין את הגלידה, וצריך לכאן חצי ליטר של שמנת מתוקה, וחצי ליטר של חלב, חלב שקורא לעצמו חלב מלא בטעם של פעם, 3.8%. זה דרך אגב 38 ולא 15. יותר טעם, יותר הסמכה. משהו לגבי הסמכה של הגלידה, יש כאלה שהרוב, רוב רובם, משתמשים בחלב מרוכז. טוב, חלב מרוכז, זה הייתי קצת מרים גבה, אבל זה לא משעשע, כי חלב מרוכז למעשה זה מחצית ממשקל החלב בסוכר. אז מאוד יפה שאנחנו מאדים את הנוזל, מה שקוראים לו חלב, וסופו של דבר נשארים עם כמות אדירה של סוכר. אז נכון שהחלב נראה כאילו הוא מרוכז, אבל למעשה הוא לא מרוכז, אלא הוא מומתק עד מוות. אוקיי, אז מה אני עושה? מי שהכין לא פעם ולא פעמיים קרם פטיסרי, זה מה שאני עושה. חלב,
שלושה חלמונים, קורנפלור, סוכר, עד הסמכה, והרי קיבלנו את הגלידה שלנו, או איך שתקראו לזה, כי ככה קוראים לזה גלידה. קורנפלור אני מוסיף עכשיו, מכיוון שכאשר החלב יהיה חם, נקבל בבלס על המקום, וזה לא לעניין. נחליף את המרית, את הלקקן, יותר נכון, במטריפה, ולטרוף את החלמונים. נוסיף לזה, כמו שאמרתי, קורנפלור, שתי כפות, עכשיו קורנפלור, כל מה שהוא צריך בסך הכל זה להגיע ל-90 מעלות. אני לא מגיע ל-90 מעלות, כל מה שאני עושה בגלל החלמונים, אני עושה פיסטור. והפיסטור זה 82 מעלות וזה בסדר גמור. עכשיו סוכר, אני לא שם סוכר לבן, אני אשים סוכר קנים. חצי כוס. ונוסיף עוד רבע כוס. שלוש רבעי כוס. בגלל שסוכר קנים הוא יותר אבקתי מאשר גרייני, אז הוא יתמוסס הרבה יותר מהר כמובן. כן, זה החצי הנותר. כשיתחיל להתחמם, נעבור למרית על מנת לנקות את הקירות ואת התחתית ולא לאפשר לנוזל ובפרט הביצים להידבק. מה שעוד חסר פה זה פינץ' של מלח. למה? מעצים את הטעם. כן, את בלוטות הטעם, בדיוק. הכנתי לפה סיר עם בלוק קרח, אין לי מכונת קרח אז אני מקפיא בלוקים, קופסאות, וסיר החלפה. למה סיר החלפה? כי אנחנו רוצים לצנן את הנוזל ולא לצנן את הסיר, הסיר לא מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו זה הנוזל. כן, מה שאתם רואים פה זה הפתיתים של הסוכר קנים, לא משנה לצנן את זה. כמו שאמרתי, אני לא רוצה לסנן את הסיר הזה, הוא לא מעניין אותי. לכן אני מחליף סיר, וכך נקרר בצורה הרבה יותר יעילה והרבה יותר מהירה את המרקם. לגבי הפיסטוק, חלק מהנוזל אני אקח לליבה, כלומר, הפיסטוק שם הוא הרבה יותר דומיננטי, והמעטפת, תהיה גלידה עם שברי פיסטוק, גם פיסטוק קרם וגם פיסטוק שברים ועוד כל מיני שטויות. טוב, אנחנו לא נעסוק בפיזיקה, אבל בכל זאת, יש לי פה סיר ריק, ואם אני אמשיך למלא מים הוא יתחיל לצוף למעלה, או אם אני אצוק פנימה לתוך הסיר הזה נוזל, אבל כמות הלחץ של המים נקרא לזה, יש לזה שם אבל לא חשוב, פשוט הסיר יתחיל לעלות למעלה ויתחיל להשתעשע, לא בא לי, פשוט מה שאני עושה, אני מקבע אותו עם הזיכון. עכשיו אני יכול להמשיך למלא מים והסיר לא יזוז ממקומו. זהו, עכשיו הוא מקובע, עכשיו אני יכול לצוק את יתרת המים על מנת שכל הסיר יתקרר ולא רק תחתיתו. ממש עד למעלה, יפה, ימתין. מד חום, איפה אתה? הנה אתה. נפתח אותו, כמו שאמרתי, נחליף בין המטריפה לבין לחיקן, ולאן הגענו? אנחנו
רוצה להגיע, כמו שאמרתי, ל-82 מעלות. הנוזל נראה נוזלי, כן, איזה יופי של מילה. הנוזל נראה נוזלי, אבל כמובן, כשיגיע ל-4 מעלות במקרר ואחרי זה בהקפאה, נקבל גלידה. ניתן לראות שהנוזל מסמיך, וזה כמובן בגלל הקורנפלור. בדקת טמפרטורה, נעביר את זה עכשיו לסינון. פה כבר התחיל להתגבש, הוא לא, זה לא ביצה, זאת אומרת הוא לא התבשל, אבל כבר התחיל להתגבש. אם הייתי עושה קרם פטיסרי, כמובן שהייתי ממשיך עוד קצת. עם אש כבויה כמובן, לא צריך על אש. זהו, כל הפתיתים, הכל נשאר פה. יש לי נוזל נקי. אני אשטוף את הלחיקן הזה. ונבחש על, מנת, על הקירות של הסיר, על מנת לצנן את הנוזל. בגלל החלפת הסירים, הטמפרטורה אמורה ליפול בצורה דרסטית. ברור, 30 מעלות על המקום נפלו, שזה נפלא, על המקום. נוסיף עכשיו את הקרם פיסטוק, שוב, בגלל הצבע שהוספתי, הצבע למאכל, נראה מאוד מאוד עז, צבע עז, עד כדי, אפשר להגיד אפילו קצת דחייה. אבל בגלל שאני ממוסס אותו בתוך החלב, כמובן שהצבע יהיה חלש יותר, נגיע לצבע הרצוי, שזה הצבע של הגלידה ולא של הליבה. הליבה, אני אקח חלק כמו שאמרתי, ואני אוסיף לו צבע על מנת שיהיה צבע הרבה יותר עז. אני אטרוף עם מוט, לא בשביל להקציף, כמו בשביל להרבב טוב יותר את המסה של הפיסטוק, הקרם, עם החלב. נוסיף עוד קצת, לטיפול, מה אני יודע. אני אעביר לכלי אחר, לקופסה, 3 מצקות, תראו איזה צבע, מדהים, 3 מצקות של הגלידה, יאללה. למה אני רוצה להוסיף לכאן עוד צבע? זאת תהיה הליבה, והשאר, אני עכשיו אוסיף את הפתיתים של הפיסטוק. אוקיי, הנה אתה פה. כן. את הפתיתים של הפיסטוק, חלק מהם, לא את הכל. חלק שיתמה בתוך הנוזל וחלק אני אפזר בזמן היציקה לתוך התבניות. כך. נוסיף לכאן, כמו שאמרתי, עוד צבע, עוד פיסטוק יותר נכון. במה לקבל מרקם הרבה יותר מאופיין בפיסטוק וגם יותר אז צבע.
נוסיף עוד טיפה של צבע, שתי טיפות. כן, זה מאוד מאוד דומיננטי. רואים? ממש. זהו, זה מספיק הצבע הזה, מאוד יפה. יאללה, עוד טיפה. דרך אגב, יש לזה משרד הבריאות, כל האישורים, זה בסדר. וזה תוצרת הארץ, אין מה לעשות. לא מסין. יפה. נפלא מאוד. למקרה. טוב, יש לנו פה שתי תבניות של הליבה של הארטיק, או הקרטיב, איך שנקרא לו. מה שאני לוקח, כבר אמרתי בהתחלה, כמדומני, שתוכב מקלות ארוכים. מדוע? כי אחר כך אני לוקח את הליבה ושם בתוך התבנית הגדולה, כך שהמקל הוא למעשה שייך לתבנית הגדולה. נתחיל לצוק. יותר מדי, לא נורא. זהו, נגמר לחומר כי הקפאתי לבדיקה, זה פשוט סוף הדרך. מה שכן עשיתי, שמתי את החומר החיצוני, נקרא לו, את המעטפת. אני רוצה לראות איך היא קופאת. סליחה, אם היא קופאת כמו שצריך, ממשיכים הלאה. אבל לא, אני רוצה לטפל במעטפת החיצונית. בכל מקרה, זה נכנס להקפאה לכל הלילה. צ'או. טוב, דבר ראשון, מה שצריך לעשות זה לחלץ את הליבה הפנימית מתוך התבנית, וישר להחזיר למקפיא, אחרת היא תתחיל להתמוסס, זה לא לענייננו. אם הוא נקרא, נקרא, לא להתייחס לזה. כן. בכל מקרה, פעם הבאה, לא יקרה לשום דבר אם נשים כך. בכל מקרה, זה מה שאמרתי, צריך לחלץ אותם מיידית ולהחזיר אותם בחזרה למקפיא. זהו, חילצתי את כולם בחזרה לפריזר. יש לי כאן שוקולד, נמצא במים פושרים, לא חמים, פושרים, כי אני רוצה למרוח את התבנית, את התבניות, את פנימן בשוקולד, לזרות על זה פתיתי שוקולד ושברי פיסטוק ולהכניס למקפיא על מנת שהם יתמצקו וכך כשאני אצוק את השוקולד החיצוני אחרי שאני אשים את הליבה אז הם פשוט יהיו דפוסים ולא יתחילו לטייל לי. יש לי כאן מברשת כמובן. לא יותר מדי, רק דביקי, מה שנקרא. כמו שאמרתי, ישר אני זורה פתיתי שוקולד ופיסטוק ועובר לשני. כי אם אני אמתין עד שאני אסיים את כולם, השוקולד יתמצק. אני לא מעוניין. לא יותר מדי.
כשהוצאתי את הליבה, היריעות האלה הקטנות נקראו לי. ואז עלה לי רעיון לראש, אני צריך להכניס את המקל, וזה לוקח זמן, וגם ככה זה יקרה. אז במטוטה, אני כבר מראש, אסיר את הלשוניות האלה, פה את המחסום הזה, וכך אני אוכל להניח את המקל עם הליבה ישירות מלמעלה, ולא לנסות לדחוב אותו פנימה. טוב, בתבנית השנייה אני כבר אהיה חכם יותר, כמו שאומרים ביידיש. אני יודע שבגלל שהורדתי את המחסומים, עכשיו כשניצוק את החומר, אז תהיה אפשרות של נזילה. לקחתי את זה בחשבון, השאלה מה עדיף? להתחיל להילחם ולנסות להכניס פנימה את המקלונים לתוך המפרצון, ותוך כדי כך גם לקרוע את הגומיה הזאת, או פשוט להסיר אותה ולהפסיק את המלחמה הזאת. עכשיו אני יוצק שכבה, קטנה, רק לשם כיסוי, ואז על זה אני אניח את הליבה ואצוק מלמעלה. כן, כדאי להרבב, כי המשקע של הפיסטוקים המעורבבים יחד עם הנוזל שקוי למטה. נסדר עכשיו את הליבות שבאמצע בצורה כזאת. מכיוון שהן קפואות והמילוי הזה קר, המילוי התחתון הוא קר, אז תהיה התמצקות מסוימת. כמובן שיש אפשרות לזליגה, ברור. אפשר לפתור את זה בצורה פרטיזנית, זה מה שאני עושה. איך חותמים את זה בצורה פרטיזנית? קצף. כן, יהיה לנו גם קצפת בקצה. השכבה העליונה נעשה מה שנקרא הווה נתחכמה, גם לא יזל וגם תהיה לנו קצפת למעלה. זה לזרם הקצפת יתר שלא נקבל חמאה. עכשיו אני לוקח מתחתית קערת ההקצפה בגלל המשקעים של הפיסטוק. מה נעשה עם השאר? מקפיאים, עושים איזה גלידה, פשוט ולעניין, גלידה. טוב, אני חושב שזה יספיק. יפה. נבצע פה קשירה. גומיה. ויכנס לרב פעמי עם צנטר. שם כך, נחתוך את הקצה. בינתיים התבנית עם עם הארטיקים האלה נמצאת בהקפאה. אני אעביר לתבניות כאן
את הגלידה, מה שנקרא, שנוכל להתפנק גם מעבר לארטיקים. כמובן שאם עושים כבר גלידה, אז צריך לעשות כמו בארטיק. פה נשים פיסטוקים כלואים, שלמים. בדיוק. פציטי שוקולד. מצוין. כדי שלא יתפזר, אני תמיד אומר, תמיד להכין יותר. אני לא אומר מעט יותר, אלא יותר. כי אם אנחנו ניתקע עם עודף, תמיד יש מה לעשות עם זה. אבל אם ניתקע עם חסר, בסה מפה עד להודעה חדשה. נהדר, להקפאה. כן, למרות שזה נראה פרטאץ' עם ההקפאה, הנה זה קפה, המילוי קפה, נהדר. זה אומר שאני יכול עכשיו להנות. אופה. זהו. שיהיה. כן, כן, לא גמרתי, לא גמרתי. לא סיימתי, סליחה, פרדון. זהו, יום שאחרי, הגיע הזמן לחלץ איזה ארטיק טעים. יפה. ומה שאני אעשה, אני אחתוך אותו כדי שנוכל לראות את החתך שלו. אני חושב שזה די והותר. נכון שזה לא דו צדדי ויפהפה. מי זה מעניין, רבותיי? בבית אנחנו רוצים להנות. קונדיטוריה במקומה מונח. מה עוד? נשארו לי כמה ליבות של הארטיק. כמובן, גם הם בחגיגה. אז... זהו, פיסטוק מניה, תיאבון. עכשיו אנחנו מוכנים למשימה הסופית, להנות, לעבודה.